בי"ח באב, תשס"ו, 12 באוגוסט 2006, נכנס גדוד אשת לקרב בעת מעבר בנחל הסלוקי. סמל ראשון דימיטרי קמשילין, מכונאי טנקים בגדוד, הביע לפני מפקדיו עוד בטרם קרב רצון עז להשתלב ככל שיוכל בלחימה. אף על פי שתפקידו היה לתקן טנקים שנפגעו, היה היחיד שקפץ לטנק מופגז כדי לחלץ חייל אחד שנשאר בפנים, למרות הסברה שנהרג. הוא הלך שלי, מה לעשות? על אף עוצמת הקרב וסכנת התפוצצות הפגזים שהיו בתוך הטנקים הבוערים, לא היסס ולו לרגע אחד. חטפנו טיל מצד ימין של הטנק. הטיל עבר לי מעל הכתף והתפוצץ לי במרחק של בערך 30 סנטימטר מהראש. כל הדף שטיל יכול לעשות, אני ספגתי את הדף הזה. Through these fields of destruction. זה גרם לקרעים בשתי הריאות, זה גרם ל5 צלעות שבורות, ל3 שברים בכתף, 6 שברים בעמוד שדרה, 2 סדקים בצוואר, פנים חרוכות לחלוטין, כוויות בכל חלקי הגוף. אין לי איבר אחד היום שאין בו איזושהי מזכרת מהמלחמה הזאת. וכשראיתי את הגופה, אני כבר לא מתבייש להגיד את זה, כי זה באמת הייתה גופה בהתחלה, זה היה קשה מאוד, זה היה קשה מאוד לגלות אתה רואה מוות לפניך, אתה רואה מישהו שכבר לא יצא. מה שסיפרו לי זה שכולם קפצו מהטנק, כי הפקודה היא תוך חצי דקה לעזוב את הטנק. ואני הייתי מעולף, אני הייתי בתוך הטנק. ויודעים מה קפץ מהטנק של הסמ"פ, והגיע לטנק ורואה 3 אנשים בחוץ. ואמר לי, איפה ערבי? עשינו בפנים, אנחנו חושבים שהוא מת. חושבים שאני מת. דימה אמר גם גופה מחלצים, וקפץ לתוך הטנק. הוא חילץ את הפצועים מן הטנקים העשנים, כשבכל אותה עת לא פסק ירי הנ"ט לעברם. תוך כדי כך שאף כמות גדולה של עשן עד שהיה על סף עילפון. יש משהו מאוד פסיכי במה שהוא עשה, כי זה טנק שמאוד, זה אחד הטנקים הראשונים, אז זה טנק שחיכה איך אתה רואה שהטנק מתפוצץ? אתה רואה את הטנק מתפוצץ פשוט בגלל שכל התחמושת מתפוצצת. עכשיו, בדרך כלל טנק שמטווחים אותו פעם אחת, מהר מאוד הם מטווחו אותו פעם שניהם טיל נ"ט. אני לא הייתי קופץ. אני לא הייתי קופץ, אני לא יודע איך הייתי מגיב, אבל זה לא חבר שלי. כאילו, אמרתי דימה, הוא לא חבר שלי, אני לא מכיר אותו. דפוק. פשוט דפוק. אין מילה אחרת. צל"ש הרמטכ"ל מוענק לצוער דימיטרי קמשילין על שהראה דוגמה אישית ורעות. צוער דימיטרי קמשילין הראה במעשיו רוח לחימה, יוזמה, אומץ לב תחת אש, נחישות ומסירות לרעיו הלוחמים. צוער דימיטרי קמשילין. Fools to make